שלא רציתי לספר לכם על המוצר המגניב הבא, זה בעצם סוג של כיסוי פלסטיק גמיש שהטלפון נכנס לבפנים וזה בעצם נגד מים. אפשר להיכנס איתו לבריכה, אפשר גם לצלם, זה ממש מגניב. הטאץ' עובד דרך זה, כמובן שאם הטלפון בתוך המים אי אפשר לגעת בטאץ', אז בכדי למשל לצלם סרטון וידאו, מתחילים לצלם לפני שטובלים את הטלפון במים ואז אפשר לצלם. זה ממש מגניב. וגם ממש זול, אני רכשתי דרך אלי אקספרס, כי שוב אפשר לראות בתיאור המוצר, אני ממליץ. תודה שצפיתם, יאללה ביי.